מורים ומורות יקרים, הסרטון הזה נועד אליכם. אני ממש מבקש שתצפו בו בכמה דקות הקרובות, רגע לפני שאתם מקבלים החלטה קשה מאוד להשבית את שנת הלימודים, תפגעו הקשות בתלמידים שאתם כל כך אוהבים במערכת החינוך שיקרה לכם ולי, ובסוף גם בכם ובפרנסה שלכם. גדלתי בבית של מורים. יש לי אח ואחות וגיסים וגיסות, מורים ומורות. ההוראה חשובה לי, החינוך חשוב לי, והשכר והתנאים שלכם חשובים לי. אני קודם כל רוצה לומר על מה הוויכוח כולו. הוויכוח הוא לא על כסף. הוא לא על תוספות השכר שלכם, מכיוון שזה סיכמנו כבר לפני שנה. אני התעקשתי על תוספות שכר של 2,000 שקלים לכל מורה ומורה במערכת החינוך. על תוספות שכר משמעותיות מאוד לבעלי התפקידים במערכת החינוך, למחנכים ומחנכות ורכזי שכבה, על תוספות שכר משמעותיות למנהלים, לא על זה הוויכוח. הוויכוח הוא גם לא על שקרים, כי שמעתי כמה שקרים כואבים, אחד מהם למשל זה שלקחתי את הכסף שיועד לכם ונתתי אותו לחרדים, לא היה, לא נברא, ובעיקר עצוב, מי שמתיימר להיות מורה או לייצג מורים, מפיץ שקרים אנטישמיים כאלה, ומדוד את חלק מאיזה קמפיין שנאה שמפצל את החברה הישראלית תוך כדי מלחמה. שמעתי עוד שקר, כאילו אנחנו רוצים עובדי קבלן. עובדים בחוזים אישיים הם ממש לא עובדי קבלן, הם עובדי מערכת החינוך. עובדים מצטיינים בשכר גבוה, יותר גבוה מהרגיל, הם רק לא עובדים של רן ארז. ועכשיו בואו נדבר על מה כן הוויכוח. הוויכוח על כוח ושליטה. רן ארז לא מבקש להגן עליכם, המורים הטובים והמצטיינים, כי אתכם אנחנו רוצים במערכת, ולכם אנחנו רוצים לתת גם תוספות שכר משמעותיות, אבל יותר מזה. אנחנו רוצים לתת גמישות למנהלים באופן שיאפשר להם לתת שכר עודף למורים טובים ומצטיינים במערכת החינוך. רן ארז מתנגד לזה מכיוון שהוא רוצה לשמור על הכוח שלו. אנחנו מתעקשים על זה שאפשר יהיה להוציא מן המערכת מורים לא טובים, יש מעט מאוד כאלה, אבל הם מקשים על כל המערכת, אתם הרי חווים את זה יום יום בחדר המורים. אתם יודעים מה עושה מורה אחד לא טוב בתוך המסגרת. אנחנו אלה שרוצים לדאוג לכם, המורים הטובים בתוך מערכת החינוך, לתת לכם להתפתח, להתקדם, להיות מסוגלים לקבל תוספת תקציב שמבטאת את הערכה שלנו להצטיינות שלכם. וזה רן ארז נלחם. אז אנחנו רוצים לתת תוספות שכר. גם לכל המורים וגם לבעלי התפקידים. אנחנו רוצים לתת תוספות שכר למנהלים, אבל אנחנו גם רוצים לתת גמישות למנהלים כדי להיות יכולים לעודד מצוינות. אני מפציר בכם, אל תשבתו. אל תפגעו בתלמידים, בטח לא בתקופת מלחמה, וגם אל תפגעו בעצמכם. מכיוון שמי שישבות לא יקבל שכר, אתם תישארו בלי פרנסה תקופה מאוד ארוכה וחבל. אני אתעקש שם, שכשיחתם הסכם, הוא לא יכלול תשלום שכר בעד השביתה. מותר לכל עובד במשק, לכל ארגון עובדים להשבית את המשק, אבל הוא צריך לשאת בתוצאות ולא לקבל שכר. אתם תצאו לשביתה מיותרת לחלוטין, על כלום, בשעה שיש על המדף הסכם מצוין, שאגב, רן ישב אצלי בחדר ב-31 לאוגוסט בשנה שעברה, יחד עם שר החינוך, לחצנו ידיים, סיכמנו על הכל, רגע אחרי שהוא יצא מהחדר, הוא חזר בו לכל ההסכמות, גרר אותנו לשנה שלמה של משא ומתן. עכשיו תשימו לב מה קרה בשנה הזאת. תתחלו ימינה ושמאלה, האם יש עוד ארגון עובדים אחד שנמצא בסכסוך עבודה? אין. חתמנו עם יפה בן דוד, השלמות של ההסכם שנחתם בקדנציה הקודמת, וחתמנו עם ארנון בר דוד בהסתדרות הכללית, הסכם ענק להרבה מאוד שנים, הרבה מאוד כסף, וחתמנו עם האחיות, ואנחנו בדרך לחתום עם הרופאים, ועם הפסיכולוגים חתמנו, ועם העובדים הסוציאליים, ועם הסייעות בגני הילדים, אנחנו מצליחים להסתדר עם כולם, אם אני לא הייתי מסתדר עם אף אחד, כנראה הייתה הבעיה בי, אבל אם אני מצליח לחתום עם הסכמים עם כולם, ורק עם רן אנחנו לא מסתדרים, לא שר החינוך, לא אני, לא כל אנשי מקצוע במשרד החינוך, כנראה הבעיה היא בו. ומי שיושב בחדר ולוחץ ידיים וסוגר הסכם, ורגע אחר כך חוזר בו, ככה אי אפשר להתנהל. חוזר ואומר, רן ארז לא מנהל מאבק לטובתכם או לטובת מערכת החינוך, הוא מנהל מאבק על האגו, על הכוח ועל השליטה של עצמו, הוא בדרך לקבע את המערכת, למנוע ממנה יכולת לגמישות ולעידוד מצוינות. יש לנו חוזים אישיים עם הסתדרות המורים עם יפה בן דוד, יש לנו חוזים אישיים בהסכם עם ההסתדרות הכללית של ארנון בר דוד, ויש לנו חוזים אישיים עם צה"ל, ויש לנו חוזים אישיים עם הרבה מאוד גורמים, וכן, אנחנו רוצים אחוז מסוים של חוזים אישיים גם במערכת החינוך, כדי שנוכל להביא מורים מצטיינים, שנוכל להביא טלנטים בשכר הרבה יותר גבוה, ועם גמישות שתעודד מצוינות. זה ליבו של הוויכוח. אני מפציר בכם. תפתחו את השנה. עם ישראל זקוק לזה. התלמידים שלכם זקוקים לזה עכשיו בתקופת המלחמה למערכת חינוך חזקה, תומכת, שתסייע להם ולכולנו להתמודד עם תקופת המלחמה הקשה. אני מאחל לכולנו שתהיה שנת לימודים טובה ופוריה, שננצח את המלחמה הזאת גם בחזית, אבל גם בעורף, כחברה מחוזקת, עם חוסן, מלוכדת, מאוחדת, בשביל זה תק מערכת חינוך טובה, חזקה, שמעודדת מצוינות.